שלום לכם, ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה רבה שאתם איתנו, איתי נמצא יותם זמרי, מגיש בגלי ישראל ופאנליסט בתוכנית הפטריוטים בערוץ 14, שלום יותם. שלום שלום. אנחנו הולכים לדבר על הציונות הדתית, על הסרט שעשיתם על מכינת עלי, על הקשר שלך, על החיבור איתם, למה זה כל כך מרתק אצלך, אבל לפני הכל, חסות קצרה ואנחנו מתחילים. האויב הגדול, השטן מטהרן, ציר הרשע. אנחנו מכירים אותם דרך התקשורת השטחית מהסיסמאות הנבובות. אבל מאחורי כל אלה מסתתרת מעצמה עם היסטוריה מרתקת, תרבות ותפיסת עולם שאף אחד לא טרח ללמד אתכם. ערוץ טוב גאה מאוד להציג את סודות איראן, קורס מרתק ומעמיק עם טובי המומחים בישראל. 12 פרקים מאלפים בהנחיית אלעזר שטורם, עם אליהו יוסיאן, פרופסור דוד פסיק, דוקטור תמר אילם והפרופסור מאיר ליטבק ואחרים. לרכישה עכשיו בקישור כאן מתחת לנגן. תודה שחזרתם לנו, אתם כמובן מוזמנים לרכוש את הקורס סודות איראן, יש קישור בתיאור הסרטון שדרכו אפשר לקנות את הקורס, קורס מומלץ מאוד. אני רוצה רגע לגעת בקטע שלך עם דתיים לאומיים, אני הסתכלתי על הסרט שעשיתם על מכינת עלי, אתה ואיתמר פליישמן, רואים שיש לך איזשהו קטע עם דתיים לאומיים, אתה ממש חולה על הציבור הזה ברמה ממש מדהימה, אפילו נראה לי יותר ממני, ואני עוד מגיע מהציבור הזה, כן? מה הקטע שלך עם הציבור הדתי-לאומי? למה אתה כל כך חולה עליו? תסביר לי את זה. שמע, אני לא יכול לשים לך את הנקודה, תמיד שואלים אותי, אתה בא מבית, אתה דתל"ש? אני לא דתל"ש, אבל לא יודע, זה משהו שהלך ונבנה עם השנים, ציבור המתיישבים ביהודה ושומרון אני מעריץ, לא פחות, ציבור הדתיים הלאומיים, בכל פעם שאני נתקל בו, בכל נקודה, לא משנה איפה, בכל מקום, בעיניי, תמיד יש לי איזו תחושה של באמת, של שילוב בין כל העולמות, ומאוד ערכי, ולא יודע, פשוט נוצר לי איזה מין חיבור כזה, וזה גם נובע, כן, אני אגיד את זה. אני חושב שאני יכולתי להיות הרבה יותר, נקרא לזה פחות מאוהב בציבור הציוני דתי, אם לא היו ציבור כל כך מוכפש ומנועץ בתקשורת הישראלית, אתה יודע, המשיחיים, הטרוללים, המסוכנים, וזה משהו שיצר אצלי רצון להגן עליהם מאוד תמיד. תמיד הייתי נתקל בהתבטאויות נוראיות בתקשורת, של כל מיני אנשים נורא מקובלים, והיה לי פער נורא גדול בין מי שאני מכיר, ההתגייסות שלהם לצבא, התרומה הערכית שלהם, האנשים שאני מכיר אישית, לבין מה שאומרים עליהם בטלוויזיה, שזה הלך ובנה אצלי יותר ויותר חיבור, בעיניים באמת הציבור הכי ערכי במדינת ישראל, הכי ציוני. אני חושב שבמלחמת חרבות ברזל זה עוד יותר התחזק, תשמע, עם המספר הנופלים המטורף מהציונות הדתית, שאני בהתחלה, אני זוכר ששמעתי אותו ואמרתי, תקשיבו, זה נשמע לי הזוי, זה נשמע לי יותר מדי, לא הגיוני, ופתאום אתה שומע את המספרים, אתה אומר, בונה, אני חושב שאצלך זה התחזק בעקבות כך. שוב, זה סוג אותו דיון, הייתי שמח שזה דיון שלא ננהל, אל דיון הכמויות נופלים, אבל למה אולי כן חשוב לנהל אותו? בסוף, אם בהפגנות נגד הרפורמה, יש שלטים של מכינת עלי האויב, ושרים לאורך השנים, כמו ליברמן, מאיימים לסגור את מכינת עלי, ותחקירים בערוץ 13, שקריים אגב, מכפישים את מכינת עלי, אז כן, זה גורם לי לאהוב אותה יותר, זה גורם לי ללמוד מה היא יותר, זה גורם לי להריץ אותה יותר, וזה גורם לי ללכת לרצות לעשות את הסרט הזה. אין מה לעשות, יש איזושהי תגובת נגד כזאת, חרבות ברזל לא הפתיע אותי, כל מי שמכיר טיפה את דרגי השטח בצבא מבין שככה נראה הצבא שלנו כבר המון שנים, פשוט אין נטייה לפמפם את זה לכל מיני ערוצי תקשורת, אבל הציונות הדתית היא באמת, היא הרבה יותר מרגל שעליו נשען הדרג הלוחם וכל הכבוד על זה, אבל לא רק בגלל זה צריך להעריך אותה. הבנתי. אגב, קיבלת משהו מיוחד מהסרט הזה? זאת אומרת, היית שם במכינה בעלי, היה איזה משהו מיוחד שאתה אומר, זה היה, וואו, זה התלהבתי ממש, זה הדהים אותי הדבר הזה והזה. משהו ספציפי. זה לא הפעם הראשונה שהייתי שם. קודם כל כן קיבלתי פעם ראשונה, נכנסתי לאיפה שהם לומדים. בדרך כלל הרבה פעמים בעלת של הלימוד, הוא קצת עלת שאתה רואה אחרי זה בכל סרטוני לפני היציאה לקרב.
וכן, קיבלתי המון, קיבלתי את הנוער הנפלא של הארץ הזאת, בדיוק הגענו לשם בשבוע שיש את האנשים שרוצים להתקבל, או אנשים שבאים לבחון, אתה רואה איזה נוער מדהים, קיבלתי גם את האנשים כמו הרב סדן והרב יגאל לוינשטיין, אנשים שניסו מאוד להכפיש אותם בתקשורת הישראלית, שאתה יושב איתם אחד על אחד, אתה מבין איזה אנשים הם ומה הם הצליחו לבנות. קיבלתי הרבה. אני לא אשכח את הרעיון שהיה לרב אלי סדן עם דן הוואי, שזה היה באמת, זה היה רעיון נוראי. כאילו, אתה רואה, זה היה נראה שהיא מנסה להוציא תורה בכל מה שהוא אומר. לא זוכר ספציפית על איזה רעיון אתה מדבר, אבל בסדר. זה מקום שהמכינת עלי אמור להיות מקום שילדים מעריצים, ילדים לא מהמגזר הדתי-לאומי, שהתקשורת מעללת, לא יכול להיות, באמת אני אומר, שכאילו, הסרט שלי ושל פליישמן לא היינו אמורים לעשות אותו, אתה יודע למה? כי היו אמורים להיות כבר 100 סרטים כאלה, בכל ערוץ תקשורת, זה בעולם נורמלי, אבל לא היה את זה, לא היה את הדבר הזה, לא הגיעו למוסד הזה, ואומרים, בוא נבדוק מה זה המוסד הזה, ששולח כל כך הרבה אנשים, שמוכנים לא למות, מוכנים להסתער, משלבים תורה, לומדים, לא היה את זה, תשאלו את עצמכם למה. חופש הביטוי בישראל הוא ערך עליון, ואסור לנו להיכנע ללחצים ולסתימת פיות. יש פה אכיפה בררנית שבשום מדינה דמוקרטית נאורה לא קיימת. בישראל מותר לשדר גם תוכן שמבוסס על אחריות לאומית, חותר לאחדות העם והמדינה ומחזק את ערכי היהדות. אנחנו מחזקים את ערוץ טוב למען עם ישראל ולמען נצח ישראל בארץ ישראל. גם אם הם מנסים לסגור אותנו באמצעים של הון, עיתון ובית משפט, אנחנו לא ניסגר ולא נחשיך את המסך הזה שמציג לכם ולהם את האמת. הניסיון לחשוב שיש רק אמת אחת והיא משום מה נמצאת בשמאל, שמשום מה היא גם מחוברת עם בעלי הון מרכזיים. זה דבר שבעיניי הוא חלק מהדברים שאנחנו מדברים עליהם. הקמפיין האגרסיבי של השמאל זוכה לקשת תגובות סערות מכל קצוות הקשת הפוליטית, כי כך דמוקרטיה אמיתית נשמעת ונראית. הם מפחידים, הם מפטרים, הם פוגעים בעסקים, הם פוגעים בקידום. כל מה שהם יכולים לעשות, אין גבולות שם. ניסיון ההשתקה שמוביל נגדנו השמאל גייס מעל 1,000,000 שקלים, שכולם מיועדים להפלת הערוץ הזה שלנו. אתם בעצם לא מסתירים מהעם שום דבר, ואני חושב שלערוץ הזה יש מקום מאוד מאוד מכובד בין ערוצי מדינת ישראל, אולי המוביל שלהם בתחום הביטחון. בשבועות האחרונים זכינו להתגייסות מרגשת ומרשימה מצדכם, צופים וצופות שמבינים שמי שמפסיד בבחירות פעם אחר פעם לא יכול להשתמש בכסף שלו כדי לסתום את הפה למי שרוצה לומר אמת. השמאל הקיצוני אצלנו הוא בולשביקי, וכמו הבולשביקים מתהדר בכך שהם רצון העם, הבולשביקים מבטאים את רצון העם. למה? כי הם אמרו ככה. אתם, קהל מסור ואהוב, הוכחתם נאמנות, פתחתם את הלב, את הארנק, אתם תומכים בפעילות שלנו ומראים לחברים של משה רדמן שיש מספיק ישראלים פטריוטים שיעמדו לצידנו ויתמכו בנו מול תקציבי הענק שלו. ערוץ 13 אני מקווה מאוד שבחודשים, שנה הקרובים יימחק כבר מהתחנות השידור ותחנות הטלוויזיה של מדינת ישראל, פשוט כי הוא נכשל והעם מנפנף אותו מכל מקום אפשרי. אבל אנחנו עדיין צריכים אתכם. מתחת לנגן יש קישור שפותח לכולנו את הדלת לעתיד טוב יותר. תמכו בנו כי רק בזכותכם נוכל להמשיך. כמה שהם מנסים להשתיק, סימן שאתם עושים עבודה מעולה.